אנחנו ב-LA, הזמנתי ויימו. הנה הגיע. האחיין שלי הזמין יותר נכון, כי אני לא יכול בטלפון שלי. Aiden, let's open the doors. Hit the open doors. No, on the app. You haven't opened. Oh yeah, unlocked. Yeah, that's it. Oh shit. Unlock the doors. Let's see it's working. Hey there, Eden. Aiden. Okay, let's go. נכנסתי לאוטו, ויש פה start right. Good afternoon, Aiden, האחיין שלי. לוחץ start right. Hello from Waymo. As we get going, just give us 1 minute to cover a few riding tips. This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always. So keep your seatbelt fastened, please. אוקיי. If you're traveling with little ones, יכול לחדור. הופה. please don't touch the steering wheel or pedals during your ride. We may use interior cameras to check on riders, improve our products, and more. כמו שאתם רואים, But אין our נהג, microphones are אין only on when you're אף אחד connected ליד to הנהג. rider support. אני So יושב sing your אחורה. heart out. We can't hear you. You can also use the app or passenger screen to speak to a rider support agent at any time. In the rare case of an emergency, please keep your seatbelt fastened and remain in the car unless there's an urgent need to exit. Rider support will connect with you and provide assistance. Finally, relax and thank you for riding with us. כן, הנה, מנסה לחתוך את הפקק. מקווה שלא ייכנסו בנו. כן, רבותיי וגבירותיי, רכבים אוטונומיים כבר פה. זה לא עתיד לבוא, זה לא יגיע בעוד עשור, הם כבר כאן והם כאן כדי להישאר. אז כמו שאתם רואים, רכב של ויימו ששייך 100% לגוגל, עושה 250,000 נסיעות בשבוע בכמה וכמה ערים בארצות הברית, ומתפתח כמו אש, מתפשט כמו אש בשדה קוצים בכל רחבי ארצות הברית. וזאת חוויה אישית שלי כאן. הנה, אני מצלם לכם, לא מישהו אחר, לא שמעתי ממישהו, לא ראיתי ביוטיוב, לא ראיתי באינטרנט, אלא כאן איתכם. בגוף ראשון. הכנסתי לו איזה נקודת ציון, לא משנה מה, 5 דקות נסיעה. כמו שאתם רואים במסך, driving in 4 minutes. זהו, פשוט יגיע. יגיד לי שהגענו, אני יכול לצאת וימשיך ללקוח הבא. נסיעה כזאת עלתה לי משהו כמו $22, זה תלוי בפקקים ותלוי בעומס ועומס הזמנות. נסיעה של 5 דקות $22, לא זול, יחסית לאובר וליפט, אבל אני מאמין שהמחירים האלה לא יישארו. ברמות האלה יהיו הרבה יותר זולים. וכן, כמו שאתם רואים, הרכב נוסע, לא עושה עבירות תנועה, מתחשב כמובן ברמזורים ותמרורים והולכי רגל וכל מה שקשור, יותר טוב מנהג אנושי. לא עייף, לא צריך העלאת שכר, הוא לא מבקש חופש מחלה, לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, עובד 24/7, אין לו אגו, הוא לא משתכר, הוא עושה תאונות, הוא לא רב עם נהגים אחרים בכבישים. מה אני אגיד לכם? תענוג. העתיד כבר כאן. בקרוב בישראל אני מקווה. סתם. אולי אני מקווה, אבל זה לא יהיה בקרוב. לא יודע עוד כמה שנים, אם בכלל. אבל זה כבר סרטון ליום אחר, מה שקורה בישראל. אנחנו בארצות הברית כרגע, וזה מה שקורה כאן. זהו. For your safety, the doors will remain locked when we arrive.
Pull the handle twice to exit. The first pull unlocks. The second opens the door. אומר לנו Don't forget שאנחנו your תכף phone, מגיעים. keys, or wallet. There are more drop-off options in the app. מגיעים עוד דקה. כל רכבי הוויימו הם יגואר עם E-Pace. כנראה שהם ייכנסו בשיתופי פעולה, רכבים אוטונומיים עם אובר, יהיו לנו רכבים שונים. כרגע זה רק יגוארים יש לוויימו. כמו שאמרתי, וויימו זאת חברה של גוגל ב-100%. היא לא נכנסה עדיין לבלנס שיט שלהם, אנחנו עדיין לא יודעים כמה גוגל מרוויחה מזה וכמה היא תרוויח, לדעתי המון, היא תרוויח המון מוויימו. לא שהמצב שלה רק היום, אבל וויימו ישפרו מאוד את הבלנס שיט של גוגל, לכן אני אומר, גוגל זאת חברה שצריך להחזיק לטווח ארוך ולא להרפות, פשוט לקנות בכל דיפ אפשרי. אז זה הסרטון על וויימו. מחר אני אעשה לכם סרטון על אופטימוס והטסלה דיינר, גם פה בהוליווד, איך הוא מגיש אוכל לאנשים. גם נחמד מאוד, העתיד ה-Humanoid Robots גם רץ ולא עוצר. והנה הגענו. For your הוא safety, פשוט the עוצר doors פה. will remain locked when we נכנס arrive. אותי לחניון. Pull the handle twice to exit. יופי. The first pull unlocks. The second opens the door. זהו, הגענו. תודה רבה לכם שצפיתם.